בר נפטר בקיסלר. שמענו יחד שיעורים את האחרון אלה שיעור של עבר. אני זוכר שעבר אמר שיעור על שבח. שבח. היה שיעור ראשי פרח, שהיה לו קושייה, התווכח, ובסוף אמר לי, גרחת. דיברנו לגזוף, ומגרחת. ביקש איפה שבח. אין על דמדם חזם את מי. עצות האחרונים. חכונים דוילים. עצות האחרונים. זה שיעור של רבנו שהוא אמר אותו שנים, והיה... זה שם של חדניש, אז מה יש לו את החדניש על זה? כן. עושה את גיגן עם גיגן הולד את זה. כן, זה? כן, זה משלם משוב. החדניש מאוד עמל בפי הזה. ושאל בבית שאל זה במה, מה זה רעש בו? אז יש כל מיני... כל מיני סחויס, מסנוחן, כן זין הרעש בו, זה לא רמס. אבל הוא אמר שהמדף זה חומר, הוא אמר שצריכים לאמור על זה. כן, אבל זה... כן, אבל זה... זה מאוד לחץ מהבארה, מאוד לחץ מהבארה, מאוד לחץ. אף על פי שהפלפולים שלו... אחד מאוד, לא מתאים לך, זה נשאר. אבל חוזר, אבא זה פשט ונפש בית. וגם כן מחשבן בכל המקומות. הוא אמר מה שאומר, מי בשמו היה, אבל אמרנו מה שאומר, הוא היוחד. הוא עולה לו... שלא המייסה, אז הם... אז יש... טוב רש פי דלת. דוח יש... הוא נגיד יותר צריך. הוא נגיד יותר. כן, כן. זה היה בווילנה. אז היה בווילנה. החזון שהיה בווילנה בסעד. רבן גם היה, אז רבי שהיה בתוך, היה בדירה של אחותו. ורבן, ואחות השנייה נכנסה אז, היא שומעת חזניש צועקת, צועק. רבים. זה צועק, הוא אף פעם לא צעק. אל תדאגי, דבר הזה מביני, והם מתקחים בלימוד, ותראה, התוסוף יהיה פה ויישום בשום. אבל זה היה מראה. יש כזה סיפור שבאגר הנסיבס נפגשו באיזה, הוא נסע לחתונה, הלכו לדבר בלימוד, רבו בלבטים, נבלו, שני גדי לידו רבים ככה. ואיגר אמר שזה פוסק בתהילים. קיני המלוכים מאודו, עוברו יחדו, כן תמוהו. הם ראו כן תמוהו, התחילה. מאודו חזו שם. אבל בסוף אמר, את סוף הפוסק של זיין גוט. זה הייתה אשתו של... מהאחיו של רבויש, הגיסה של רבויש פונקל, שהיא הייתה, היא ברכה ואמרה לאמא שלה, שרבנו בחזניש רבים. זה אומר שרבי שועה ואבוליעזר האנגלם היו בבריס של רבויש בן אבויו, וירד... ירד אש. אז אחרי גם שם היה בפרש. הרבן שירדן זה אחרי ביקוח אדיר, אמר, גרח. אני לא זוכר את זה. הוא היה אמר לי אחר כך, ביחידס, הוא היה אחרי. היה חמישה בחורים היו, אני לא זוכר מי היה עוד. הוא אומר לפני השיעור, את השיעור. אני הייתי בגלל שהייתי קורא, אבל שיבה היה בגלל ש...